זוהר קדוש, פרשת תרומה, דף היומי. לומדים היום בעזרת השם עמודים רש נ"ט עד רש ס"א. מאמר שבע, ברכות הקלה. עוד תשפ"ח, נראה למעלה. פתח הוא על פתורה ואמר, ועשית את הקרשים למשכן, עצי שיטים עומדים. כתיב החר עומדים, וכתיב שרפים עומדים. מה להלן שרפים? הופכה למשרפים. אלה לקרשים קיימין בתיקון הדחלה, וסחרן, סחרנה דחופה, למישרי באי חופה, רוח אלה, כי גם נדע קלה לטאטה, אי צריך לטק לחופה, לחופה בתקין ושפירו. לעיקר הדחלה אחה, דעתיה למישרי תמן בחדווה, לקלה תטאה. עוד תפשין פחדת הסולם. פתח הילד, דיינו הבעל, ואמר, ועשית את הקרשים למשכן, עצי שיטים עומדים. כתוב כאן עומדים, וכתוב שם שרפים עומדים. אז אנחנו רואים בו גזרה שווה. כי גם פה כתוב עומדים וגם שם כתוב עומדים. שואל, מה שם שרפים? לא שואל, אומר, מה שם שרפים? אף הקרשים שבכאן עומדים בסוד שרפים. אלו השרפים, המכונים קרשים, עומדים בתיקון הקלה, שהיא השכינה. ומסבבים סביב החופה, שהיא המכסה שממעל הקרשים. כך עושים חופה. זה אחת הצורות שבה הבעל מכניס את האישה תחת כנופו. שתשרה בחופה היא רוח העליון. שהוא זירנפין, כן זה קלה למטה. צריכים לתקן חופה לכיסוי יפה לכבוד קלה אחרת. איזה קלה? הבא לשרות שם בשמחה עם קלה התחתונה. יוצא עם כך. שהתיקונים שאנחנו עושים למטה, לתיקוני הקלה, כשזוג ניסה, זה לא כדי שיהיה יפה. גם שיהיה יפה זה נחמד. אבל הרעיון שאנחנו עושים כעין העליון, ובכך מזמינים את הכוחות של העולמות העליונים לשרות במקום שבו אנחנו פועלים. היות והקלה היא כן השכינה העליונה. לכן גם לקלה עושים חופה. והחופה הזאת שעומדת מלמעלה על הכלונסאות, היא מראה את התיקון הזה של הקרשים עומדים שהם שרפים עומדים. תשפ"ט. עוד תשפ"ט. ובגין יקרה דאי קלה אילאה הצטריך לה מעברת חופה דשפירו בכל תיקוני דשפירו לזימנה לחלה אילאה להי חדווה, כגב נדע בכל גזירו דברית לטאטה הצטריך להתקנה כיסא אחרה בשפירו למראה קינה דברית קיימה דעתי קמן ופחה בכל קופה הצטריך תיקוני שפירו לחופה להיקרה דחלה סתם.
ומשום כבודה של קלה עליונה, צריכים לעשות חופה נאה. בכל תיקוני היופי, לזמן את קלה עליונה שהיא השכינה לחופה הזו. כי כמו שבכל מילה של ברית למטה צריכים לתקן כיסא שנייה ביופי לאליהו הנביא, זה כיסא של אליהו הנביא. למי? לבעל הקנאה של עוד ברית שבא שם, דהיינו אליהו. אף כאן בכל חופה צריכים תיקונים של יופי למכסה על החופה, לכבוד סתם קלה שהיא השכינה. אם כך, יש עניין לעשות חופה יפה, כי יופי היא מדרגת החוכמה, והיופי של החופה היא מזמינה את השכינה הקדושה בכל יופיה, דיין ביכולת שלה להכיל את מדרגת החוכמה. עוד תפשין צדי. דהדה כגוונה דדה קיימה, דה סלקה בשבר ברכן, ודה סלקה בשבר ברכן, וחד סלקה בשבר ברכן כדן יקרי קלה, ועל דה אסיר לשם שבדית כלילת בעינון שבר ברכן כגוונה אילה. כי זו הקלה התחתונה, כן זו הקלה העליונה עומדת זו. התחתונה מתעלה בשבע ברכות. וזו העליונה, מתעלה בשבע ברכות. אז רואה שהם, הם אותו עניין, ועל כן אסור לשמש בה, עד שנכללה באלו שבע ברכות, כן עליונה. יוצא עם כך, שהבעל אשתו, זאת אומרת שכבר לקחה לאישה, זה רק לאחר, לאחר החופה, להבדיל מקידושין. הקידושין זה נתינת הטבעת. הרי בטבעת זו, הוא מבקש לקחת את האישה, הרגע שהוא נותן לה שווה פרוטה. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. אז הטבעת היא הקידושין. פה לא מדבר על הקידושין. פעם קידושין היו 12 חודש לפני הנישואין. אבל אז היו תקלות. היה נדמה שהיא מקודשת כבר. גם לא חייבת ללכת בכיסוי ראש כשהיא מקודשת, אבל עוד לא נשואה. אז היו תקלות. ולכן אנחנו עושים את זה היום יחד, אבל זה שתי מצוות שונות. לכן פעמיים מברכים על הגפן, על הכוס. כי כל דבר שבקדושה, מקדשים אותו על הכוס. אז גם פה מקדשים את האישה. לאחר מכן נושאים אותה לאישה. נושאים אותה לאישה בשבע ברכות. אז הוא מציין לנו שכמו שמתעלה העליונה בשבע ברכות, גם זו התחתונה בשבע ברכות. אנחנו למדנו בחלק ת' באות מ' ג' שיש שבעה מצבים לנקבה מאז שהיא נקודה, והיא מתגדלת כך עד שהיא נהיית גדולה. ורק כשהיא גדולה מותר לבוא אליה. שבעת המצבים האלה הם כנגד שבע הברכות ושבע הבחינות שמתפתחת האישה שצריכים להפעים את כל החלקים שבה כדי שהיא תהיה גדולה. וזה כנגד שבע הברכות. אנחנו נפגוש את השבע האלה בהרבה מקומות. זה זין תחתונות או שבעה רקיעים, או בעמים זה נקרא שבעה עמים.
נראה את זה בעוד מקומות. פה אנחנו מתייחסים לשבע ברכות של הכלה. תו שין צד י' אלף. כן, בבקשה. מה זה הכניסני תחת כנפו, מה שהרב אמר בהתחלה? כאשר בועז עשה את רות לאישה, אז הוא הכניס אותה תחת כנפו. הכנף זה מקום ההסתרה, זה מבחינת חסדים. וברגע שהוא מכניס את הכלה תחת כנפו, הוא מעניק לה את בחינת החסדים. כי הרי הכלה אינה יכולה לקבל את החוכמה ללא החסדים. הכנף זה דומה קצת לצל של הסוכה, למסגרת האמונה של הזכר. לכן הוא הופך להיות אחד איתה. כאילו יש להם בגד משותף, צל משותף ביניהם. בבקשה, משה, תפשין צדי א'. עוד תפשין צדי א'. עינון שבע ברכן, ירתה קלה, מרוחה אלאה, אתר דחול ברכן, נגדין מתאמן. שיט ברכן, עינון דחלה את ברך ומיניו, ואת אמר דעינון שבע, אלא השביעה היו דקה מקיים קולה. אלו זין ברכות ירשת הקלה שיש חילה מרוח העליון שוב זירנפין. מקום שכל הברכות נמשכות משם. שואל, הרי שש ברכות הן, דיינו, חגת נהידי זירנפין, שהקלה מתברכת מהן. הרי אם הוא נותן לה, הוא נותן לה את הבחינה שלו, הוא נצחות יסוד והיא מלכות. ואתה אומר שהם שבע, ולא שש, מדוע? הוא משיב, אלא השביעית, היא מקיימת את הכל. כי ברכה השביעית היא כנגד הבינה. והבינה שחופה על הכל, וממנה באים הברכות, היא כנגד הברכה השביעית. תפשין צדי בית. רובה דברכן על היין המי, אלא דהו סיטרה דחדה לחולה, על ההוא יין דהתנתיר בענבוי תדיר. ובגין כך ברכה קדמה דיינון שבע, איהו רזה דיין, יין אבית פרי בן לאלה בן לתתה. גפן נטיל קולה והפי כי באה לאלמה, ויתרו דחדה שמאלה איהו, דכתיב שמאלות תוחת לראשי. ולוותר וימינו תחבקני. והוא אילנה דחיי אבית פרין והבין בהתערותה דה, ודה היא ברכה קדמה דחולה. אומר, היין, שואל, רוב הברכות הן על היין, למה? רואים גם קידוש בשבת עושים, גם כש... בברית מילה, גם בירוסין, הברכות הם על היין. שואל למה? הוא משיב, אלא שהיין הוא בחינה המשמחת את הכל. על ההוא יין המשומר תמיד בעוביו, בענבה. סליחה. פירוש, אנחנו יודעים שיש יין המשקר ויש יין המשמח. קו שמאל שבבינה נקרא יין, על שם מערת החוכמה שבו. ומתוך שמאיר רק ממטה למעלה, נבחן שהוא כמו שמאיר בתוך הענבים, והענבים אינם נסחטים. ואין יוצא מהם כלום למטה.
שהיין משום מר בענבל. כי שחיטת הענבים פירושו שמושכים החוכמה ממעלה למטה. שזה סוט החטא להצדת. למי שאומר שאת הדעת גפן היה, יש הרבה דעות, גפן, חיטה, טענה, אין דעה של תפוח. ומשום זה, ברכה הראשונה, של אלו שבע ברכות, הוא סוד היין. דיין הוא בורא פרי הגפן. כי יין עושה פירות בין למעלה בבינה, ובין למטה במלכות. גפן, שהוא מלכות, שהיא מלכות, מקבל הכל ומוציא פירות לעולם. כי מבחינה זו של היין שמקבלת, נקראת המלכות חוכמת התא. עוד פעם, כי מבחינה זו של היין שמקבלת, נקראת המלכות חוכמת התא. ומתרב שמקבלת חוכמה, אינה ראויה להולדה. והתעוררות השמחה. דהיינו, תחילת הזיווג של זירן פין ומלכות, הוא שמאל. שכתוב, שמאלו תחת לראשי, שזה התעוררות ההשתוקקות. ואחר כך, ואם לא תחבקני, שזה נתינת החסדים. ועץ חיים הוא, שהוא זירן פין עושה פירות, ועיבים בהתעוררות הזה, של השמאל. כי מטרם שמקבל חוכמה משמאל, דבינה, אינו ראוי להוליד. ועל כן, זהו ברכה ראשונה מכולם, לכולם. דיינו בורא פרי הגפן. אז הוא מסביר לנו אם כך, מדוע הברכה הראשונה היא על הגפן? כי גפן הוא קו שמאל. ואנחנו רוצים, כשאנחנו מברכים על הגפן, להקדיש את השמאל המיוחד הזה שאנחנו מדברים עליו, אנחנו רוצים להקדיש אותו לאותו עניין של קשר להשם. אם אין לנו מה להקדיש להשם, אין לנו על מה לעשות זיווג דעקה. אז אנחנו צריכים קודם כל להגדיר, את זה אני רוצה להשם. ואת זה עושים על ידי הגפן, כי הוא קו שמאל. שמאל מבינה. תו שנצא דגים. דניאנה, שהכל ברא לכבודו, רזה דברית קדישה, חדווה דחיבורה, דנטיל כל ברכן מרזה דימינה, למעבה דבין באו גפן. דעה בקדמתה, האו פרי נחית מלעילה, אורח שייפים ונגיד דברית קדישה. לנגדלי באו גפן ודה מסיתרה דימינה, דלת לי איבה משתכחן אלא בימינה. שמאלה התאר וימינה עבית. תו שנצא די גימל. שהכל ברא לכבודו. ברכה יפה. אנחנו צריכים להאמין שבאמת הכל ברא לכבודו. היא ברכה השנייה. הוא סוד ברית קודש. ברית הקדוש דהיינו יסוד דזירמפין, שנקרא קול. שהוא שמחת החיבור, המקבל כל הברכות מסוד הימין שהוא חסד. לעשות פירות בגפן ההיא, שהיא המלכות הנקראת כבודו. כי מתחילה, יורד פרי היום מלמעלה מבינה, דרך האיברים שהם הספירות דזירנפין. ונמשך לברית הקדוש, שהוא יסוד, שתימשך לגפן ההיא,
שהיא מלכות. וזהו מצד ימין שהוא חסד. כי אין פירות נמצאים, אלא בימין. השמאל מעורר הולדת הפירות. והימין עושה הפירות. מה זה פירות? נשמות צדיקים. לכן צריך אדם לראות שהוא צריך את השמאל שהוא התחלת ההתעוררות. אבל בלי הימין אי אפשר. צריך השתוקקות, אבל צריך לערב עם השתוקקות חסדים, כי החסדים הם המחברים. לכן צריך לחבר על ידי החסדים את אותה השתוקקות לבורא עולם. כמו שלמדנו, שלא ניתן לקבל חוכמה בלי חסדים. אז אם התעוררה לך חוכמה או השתוקקות למשהו, צריך לחבר את זה לעליון. והחיבור על ידי חסדים. אז זאת הייתה הברכה השנייה, שהכל ברא לכבודו. תשצ"ד, ברכה שלישית. לבטר, כליל שמאלה בימינה, וימינה בשמאלה, למעבר רזה דה אדם. ובגין כך, תליטאה היא יוצר האדם. וילדה יעקב, דה היא עמודת אמצעיתה, דיוקנה דה אדם הבא. אז אחרי שעשינו את השמאל בגפן, והימין בהכל ברא לכבודו, שהוא היסוד. אחר כך נכלל השמאל בימין. כדי להיות סוד אדם, שאדם הוא קו אמצעי, שנקרא תפארת. ומשום זה, ברכה השלישית, הוא יוצר האדם. שהוא קו אמצעי. ועל כן יעקב, שהוא עמוד האמצעי, צורת אדם היה. צורת אדם יורה על קו האמצע, שימין ושמאל כלולים בו. ברכה השלישית, ברוך אתה השם, על כן מלך העולם, יוצר האדם. אז אם כך יש לנו כבר שלוש ברכות, ברכה הראשונה, בורא פרי הגפן, התעוררות ההשתוקקות בקו השמאל, לראות את מה אני רוצה לייחד, זה ברכה על הקלה עצמה, על המלכות. לאחר מכן, על בחינת היסוד שהם החסדים, יסוד ימינות החבקני, שהכל ברא לכבודו, ברכה שלישית, על קו האמצעי, שהקו האמצעי הוא מידה התפארת שמחברת בין שתיהם, שהוא מבחינת האדם, שהוא קו אמצעי, יוצר האדם. ברכה רביעית, תשצ"ה. רביעה, אי הוא עמוד אחדה, דייקה ימינה. חמישה, סוס תסיס ותגל הכרה דבטה. בחדווה, בקיבוץ, הוכנישו דבנהה, מארבע סדרי אלמה. בדר עזה, דייקה אחרה, להתחבר בערך השמאלה. למזל ולמכנש לכל סדרין, הוכנישו לדבנין, ורחימו למעל גלון בן ברקין. ברכה רבי דיינו ברכת אשר יצר. אשר יצר את האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו, והתקין לו בניין עדי עד. ואז מברכים, יוצר האדם. יוצר האדם, הרי כבר אמרנו, בברכה השלישית יוצר האדם. ופה אנחנו אומרים שוב, יוצר האדם, מה בין זה לזה? אלא אנחנו מדברים פה לא סתם שהאדם הוא קו אמצעי של ימין ושמאל, אלא שיש לו צלם אלוקי. זהו שיצר את האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו.
והצלם הזה נותן לו בניין הדעה, דהיינו אנחנו רוצים להראות את הנצחיות של ספירת הנצח של אותו קשר. זה שיש קשר שהוא קם אמצעי, שהוא יוצר האדם, זה אמרנו כבר בברכה השלישית. זה שלקשר הזה יש נצחיות, זה אנחנו אומרים בברכה הרביעית. ברכה החמישית, היא סוס ותסיס ההכרה. סוס ותסס ותסיס העגלה, הכרה בקיבוץ בניה, לתוכה בשמחה. ברוך אתה השם, משמח ציון בבניה. עקרת הבית, שהיא נקראת עקרה, היא המלכות. בשמחת קיבוץ ואספת בניה לתוכה מארבע רוחות העולם, זהו סוד של ירח האחרת, שהיא נצח, שנתחבר בערך השמאל שהיא הוד, ללכת לכל הצדדים ולקבץ קיבוץ הבנים ולהכניסם בין המרקעים שהם נצח ועוד. שעקרת הבית, המלכות, רוצה לתת מסגרת לנצח. כי הנצח הוא דבר מופשט, והיא רוצה להכניס את כולם לתוך מסגרת של ההוד. ולכן כשהנצח תמון בתוך ההוד, אז כולם בין רגליה, דהיינו בתוך מסגרת ולא פזורים. כי ברגע שהידיעות של האדם פזורות והן לא באות במסגרת, הוא לא יודע איך לראות את הדבר. כי אם אני מסתכל על דף לבן ולא עשיתי מסגרת למשולש או למרובה או לעיגול, שבכל הצורות המופשטות שעל הדף הלבן, אני לא יוכל לראות את הצורה הנכונה. זה קיבוץ בניה. ממשיך להסביר את קיבוץ בניה, נראה גם את האות הבאה. תפשיצה דיבר. ובעינון טרן, דנביאים שריין בגוויו, חדווה דייקרה דבטה. מי טעמה? בגין דעה שתי ערבות. לה עבדי נבה ופירין, וכנישו דבני לגוויו, עינון פירין והבין דלהון, ולא יתר וכנישו דבנה לגבה, בר בנביאים. ובאלו השניים נצח והוד, שהנביאים שורים ביניהם ומקבלים מהם נבואתם, הם שמחת עקרת הבית, שהיא המלכות. שואל, מה אתה? למה הם מקבלים את נבואתם ולמה זו שמחת עקרת הבית? אומר, ומשום ששתי ערבות, שהם נצח והוד, אינן נושאות עיבים ופירות, וקיבוץ הבנים עליהם הם הפירות והעיבים שלהם. זאת אומרת, יש להם תפקיד. לא הם עושים את העיבים והפירות, אלא הם יוצרים את המסגרת לעיבים ולפירות. שהם מביאים לעקר את הבית, שיהיה מלכות. וקיבוץ הבנים אינו מתעורר זולת בנביאים. שם נצח ועוד. שמה הם עושים? מהי הנבואה בנצח ועוד? שהנבואה היא הבאה מנצח שהוא המופשט. עוד פעם, כי הנבואה היא הבאה מהמופשט שהוא הנצח אל המוחש שהוא עוד למטה. כמו שראינו בלולב שאנחנו מנענים למעלה ולמטה. למעלה זה נצח, למטה זה עוד.
אבל פה זה לא לגמרי כמו המרחב של הלולב, שבע ברכות. כי פה התחלנו דווקא מהשמאל. השאל כן בברכת המזון של השבע ברכות, אנחנו עושים את זה קצת הפוך, אנחנו מתחילים מהימין, כי שם יש הודיה. ומסכם, לכן המרכה הזאת שהיא קיבוץ הבנים, הוא מתעורר דווקא בהוד, שהיא זו, ההוד, הוא הלמטה שיוצר מסגרת. אז בשביל מה הזכיר לנו את הנצח? כי עוד לא עומד לבדו. הוא חייב להיות קשור למופשט, לאידאה, למה שבא מלמעלה. אהרון לא יכול להיות בלי משה. גם אם הוא שמש בבית המקדש, זה מתוך כוחו של משה שהוריד תורה מלמעלה למטה. והיא מתבטאת דרך עבודת הקורבנות בבית המקדש. אז אם כבר יש לנו את ההשתוקקות בשמאל, ויש לנו כבר את היסוד שנותן את הערה, ויש לנו את הקרב האמצעי של יוצר האדם, וגם את הצורה שנתן לנו בברכה הרביעית, שהיא צורה עליונה ונצחית. אותה צורה עליונה ונצחית צריכה איזשהו מקום להתבטא, ואם היא נתבטאת בבית המקדש שהוא מבחינת הוד, שהוא למטה. תו שאין צד דיזיין. שתיתה, שמח תשמח רעים האהובים. אתר דרעותה וחדווה ואחווה אשתקח. עמודה דכל עלמה דיקרי צדיק. וצדיק וצדק רעים ואהובים אינון. דלה התארדון דה מן דה עד החשית ברכן וחלה התברכת מנהיו. ברכה השישית. היא שמח תשמח רעים האהובים, כשמחה יצירך בגן עדן מקדם, משמח, ברוך אתה השם, משמח חתן וחלה. הוא מקום שרצון ושמחה ואחווה נמצאים בו. דיינו עמוד של כל העולם שנקרא צדיק, שהוא יסוד. וצדיק וצדק, שם יסוד ומלכות. רעים ואהובים הם, שאינם שרים זה מזה. כי ברכה זו כוללת גם כן מלכות. ועל כן אומר רעים האהובים. עד כאן הם שש ברכות שהכלה מתברכת מהן. השמחה היא מדרגת השפעה. וזה אהבת רעים, כמו אח ואחות. ואנחנו מברכים את החתן והכלה, שהרעות ביניהם תהיה תמידית, שלא יתפרדו זה מזה לעולם. השמחה מחברת. ולכן צריכים לראות שהשמחה היא התפשטות. הרצון של ההשפעה על הלב. כשאדם משפיע הוא שמח. שמחה היא שונה מעונג. אבל היות והשמחה הזאת היא באה במסגרת של האהבה, לכן אנחנו אומרים רעים ואהובים. הרעות הזאת באה לאהבה, היא בין איש לאישה. בין איש לאישה צריכה להיות שמחה. לא רק משימתיות, שמחה, השפעה אחד לאחר. ואם יש השפעה אחד לאחר, אז הם שמחים ביניהם. אם אין את השמחה הזאת ביניהם, אז האהבה, גם אם היא תגיע, היא תהיה זמנית, חזקה, כמו אהבה דודים, אהבה מתפרצת מאליה ותיגמר.
לכן צריך לשמור על השמחה תמיד בתוך בין בעל אישה, בין המורד ברך לשכינה הקדושה, בין עם ישראל, בין השכינה הקדושה לבניה, צריכה להיות שמחה. עד כאן זה שש ברכות שהכלה מתברכת מהן. מהי הברכה השביעית? שאמרנו שמקיים את הכל. בואו נראה תפשין צדי חטא. תפשין צדי חטא. שביעה אי ומקיים קולה. מהאי שביעה מתברכן קולה ודאי. כללה דעשר אמירן, בגין דדה כליל אלה ותתה. ועל דה כליל בהי. יוד זיני דחדווה, ססון וססון, שמחה, חתן וחלה, גילה, דיצה, אהבה ואחווה, שלום ורעות, למהווי כלה שלימו דחולה. ברכה השביעית היא הברכה שמקיימת הכל. ומשביעית היא מתברכים הכל, שהיא בינה, שהיא מקור כל המוחין, בצמצום ב' כמובן. ודאי שהיא כלל עשרה מאמרות, דיינו עשר ספירות. משום שזו כוללת למעלה ולמטה. דיינו ג' ראשונות. וז' תחתונות שהן עשר ספירות. ועל כן, כלול בה עשרה מן השמחה. ססון, שמחה, חתן וחלה, גילה, דיצה, אהבה ואחווה, שלום ורעות, שם עשרה. כדי שתהיה הקלה, שלמות הכל. בעצם הוא אומר לה, לקלה, שהחתן מברך את הברכות הללו, שהוא צריך לברך, הוא מברך את הקלה. אז הוא מברך אותה, שכל הברכות האלה ישרו עליה. מה שאנחנו רואים, בטקס החופה והקידושין, שלא החתן מברך, זה רק מכיוון שהחתן מאוד מרוגש, ובסדר הקידושין, או אחרים שמכובדים, הם מברכים במקומו, רק כדי להוציא אותו ידי חובה. כדי שלא יהיה מתבלבל, שהוא מתרגש מדי, לכן עשו כלל בישראל שהחתן לא מברך, וגם אם רוצה לברך ויודע ואומר, אני לא אתבלבל, שלא יהיה אחד כך ואחד כך, אז זה רק תקנה. אבל עצם ההלכה, שהחתן מברך את הברכות האלה, לא קלה. שאלות חזרה. מהי החופה ולמה היא מתדמה? ומדוע היא צריכה להיות יפה? שאלה שנייה. הסבר כל אחד מהברכות, מאיזו ספירה היא, ומה תפקידה במארג השלם של הכלה. עד כאן היום, תודה רבה.